חדשות הלילה מתחילות. אסד מתקרב לגבול. הטילים הכבדים ששוגרו מעומק סוריה לא נכנסו לשטח ישראל, אך מערכת הירות קלע דוד הופעלה לראשונה בלי צורך. החלטנו שנפתח את המקלטים, בגלל שבמידה ויהיה מקרה נוסף של הזקות, יהיה לאנשים לאן להיכנס. מה הוסכם הערב בפגישה הבעולה של שר החוץ הרוסי וראש הממשלה נתניהו? מחאת השוויון. רב העיר ירושלים במתקפה חריפה על הקהילה הגאה. גורמים להולדת ילדים שנכנסים לחיים מאוד מוזרים ולא טבעיים, של חיים בלי אבא ואמא. חרדת נטישה? לעבוד במשותף, במשותף ממש. אני כראש האופוזיציה, אבי גבאי כראש המחנה הציוני. מאחורי הקלעים במחנה הציוני, בדרך למינוי של לבני לראשות הסיעה והאופוזיציה. הטיסה למצולות. טרוקס, טונה, בטרצוסי בירדס. מה מביא חוקרים מכל העולם לספור ביחד את היונקים בים התיכון? וגם, מבט לאחור ביום שבו לבנה נופלת מהכותל המערבי. תראו מה קרה שם השבוע לפני 49 שנים בדיוק. על קירות קפצו, דליי חרסים נשפחו. שלום לכולכם, לילה טוב. שקט עכשיו בצפון, שגרה מלאה, אבל עשרות אלפי ישראלים התחילו ככה את הבוקר. כן, הזקות הופעלו מרמת הגולן ועד צפת, זה קרה כמה דקות אחרי 10 בבוקר. מערכות ההגנה האווירית זיהו בזה אחר זה שני טילים ששוגרו מסוריה לישראל, והתושבים רצו למקלטים. בהמשך הסתבר שמדובר בטילי קרקע-קרקע שנשאו ראשי נפץ של 500 קילוגרם, טילים ששוגרו כחלק מהלחימה בתוך סוריה. מערכת ההגנה האווירית של צה"ל שיגרה לעברם בפעם הראשונה טילים מיירטים ממערכת קלע דוד שלא פגעו. הטילים הסוריים מסתבר שינו את כיוונם ונפלו בכל זאת בשטח סוריה, כך לפחות על פי הודעת דובר צה"ל. כתבנו הצבאי רועי שרון דיווח בחדשות הערב שהטילים הסוריים ששוגרו מסוג SS הם טילים שלא יכולים לשנות את מסלולם בהוראת מפעיל מרחוק. זה בעצם סוג של שגר ושכח, כלומר ברגע שהם משוגרים המסלול שלהם קבוע. כלומר, התחקיר של חיל האוויר רק התחיל, אבל בהחלט מסתמן שמערכת ההגנה האווירית החדשה של צה"ל טעתה בחישוב נקודת הנחיתה של הטילים, ובעצם שגרה הטילים מיירטים בשווי של מאות אלפי דולרים בלי שיש צורך בכך. אז מהי קלע דוד, אותה מערכת? בואו תשמעו את שר ביטחון ליברמן, הוא דיבר עם הפיכתה של המערכת למבצעית, זה קרה לפני כשנה. זה מערכת מיוחדת שאין לה שום תחליף ואי אפשר לקנות בשום מקום אחר בעולם. נסביר, קלע דוד היא אמורה לירט כלי טייס וטילים לטווח ארוך ובינוני, לא להתבלבל. השם המקורי היה שרביט קסמים, אבל הוא שונה ממש לא מזמן כדי להדגיש את יכולות הדיוק שלה, ממש כפי שדוד פגע עם אבן קטנה בגוליאת. אז המערכת הוכרזה מבצעית באפריל שעבר, והשימוש הראשון שלה הבוקר הסתיים בהשמדה עצמית של אחת הרקטות בדרך. הערכה היא שהרקטה השנייה נחתה ביחד עם הטילים הסורים בשטח סוריה. ממש באותו עניין, ביקור בזק, ביקור בהול הערב של שר החוץ הרוסי לברוב בישראל. הוא נפגש בירושלים עם ראש הממשלה נתניהו, ששב ודרש ממנו להרחיק את האיראנים מהגבול הצפוני. לברוב הסכים להרחיק את משמרות המהפכה 100 קילומטרים מגבול ישראל-סוריה, שזה אגב גם המרחק מהגבול שממנו שוגרו אותם טילים הבוקר. כתבתנו המדינית גילי כהן בלשכת ראש הממשלה בירושלים, גם ישראל מסכימה למספר הזה, להרחיק 100 קילומטרים מהגבול? כן, לילה טוב, רומי. טוב, תראי, זו שאלת השאלות, כי בסופו של דבר אנחנו יודעים לומר שישראל, לפחות מבחינה דקלרטיבית, עדיין עומדת על כך שהאיראנים צריכים לסגת מכל שטח סוריה. אבל ברגע שהרוסים מסכימים ממש במה שנדמה כמו הימים האחרונים של מלחמת האזרחים, או לפחות השבועות האחרונים של מלחמת האזרחים בסוריה, כאשר מגיעה לפה משלחת רוסית בחירה לפגישת בזק, כאן מאחוריי בלשכת ראש הממשלה, הרוסים אומרים לישראל, אנחנו מוכנים להרחיק את הכוחות האיראנים ל-100 קילומטרים, ליצור מעין רצועת ביטחון חדשה בשטח סוריה. ורק נזכיר, רומי, שבעבר ישראל דרשה להרחיק את האיראנים 80 קילומטרים. אז מתברר שהרוסים מוכנים קצת יותר. ישראל עדיין עומדת על שאלה ואומרת, אנחנו לא מוכנים לראות נוכחות איראנית לגמרי בשטח סוריה, אבל נדמה שמוכנים לקבל איזשהו שינוי או איזושהי מגמה של הרחקת הכוחות האיראנים כולה. יש עוד רשימת דרישות ארוכה של ישראל מהרוסים, היא כוללת למשל את הפסקת ייצור הטילים המדויקים.
עיראקים בשטח סוריה. היא כוללת למשל את עצירת מעברי הגבול באזור עיראק, בגבול עם עיראק ובגבול עם לבנון, כדי למנוע הברחת נשק. היא כוללת גם את הרחקתם או את הוצאתם של מערכות נשק מתקדמות, כמו אותם טילים ששוגרו הבוקר לשטח ישראל. כל אלו ברשימת הדרישות של ישראל. לא בטוח מה מבין זה יענה או לא, אבל כרגע, לפחות על פי פרסומים זרים, כשישראל לא מסכימה למשהו שקורה בסוריה, היא יודעת איך לפעול. תודה רבה, גילי. על מי כוונו אותם טילים סורים שנחתו 10 קילומטרים מהגבול בתוך סוריה? הנחה היא שזה חלק מניסיון הכתישה של אסד את המובלט של דאש במשולש הגבולות. הנה הדיווח על זה בטלוויזיה הסורית. نرى انه هناك تمهيد ناري, هناك بنك اهداف يضرب في العمق في كامل المناطق, مناطق سيطره داعش الارهابي ابتداء من الجنوب اتجاه الشمال. רואי קייס כתב תחום הערבים, שלום, לילה טוב. לילה טוב רומי. אז בסופו של דבר הם פגעו אותם טילים במישהו שם בסוריה? אז קשה לנו לדעת את זה, אבל מה שאנחנו כן יודעים בהמשך לדיווח של הטלוויזיה הסורית, שהמבצע של אסד בדרום סוריה בימים האחרונים מתמקד באותה מובלעת שראינו במשולש הגבולות, אותה מובלעת של דאש, אחרי שלמעשה המשטר די סיים עם כל המובלעות של המורדים, את אזור דרעה הוא כמעט כבש לחלוטין, או בהסכמי קנייה או בכוח הזרוע, וגם באזור קונטרה אנחנו רואים אותו מתקדם. צריך להבין שבאזור דרעה הוא הצליח להשתלט על כמעט יותר מ-90% מהמחוז, ולמעשה השטח שאנחנו רואים שעכשיו כל ההתמקדות בו הוא שטח של 7% בלבד מהמחוז עצמו. אנחנו יכולים לראות את תמונת המצב? כן, אפשר לראות את תמונת המצב במפה. אפשר לראות גם את ההתקדמות, כלומר בתחילת החודש המצב היה שעדיין נשארו כל מיני מובלעות של המורדים, ואפשר לראות כיצד אסד ברגל גסה פשוט מצליח לדחוק אותם לכל עבר. באזור קונטרה אנחנו רואים את הצבא הסורי נכנס לכפרים ולעיירות, כולל היום ככל הנראה גם באזור קו הפרדת האש, קו הפרדת האש שכונן במסגרת ההסכם של 1974, והצבא הסורי למעשה מתכונן להכריז ניצחון בקונטרה, לחזור לגבול, ואפילו הטלוויזיה הסורית החלה לשדר מה חושבים האזרחים, אותם תומכי אסד. רגע, אנחנו רואים עכשיו סוף סוף את המפה, אז זאת התמונה כרגע או שזה מיולי? זו התמונה כרגע, זו התמונה, אפשר לראות את מובלע הדאש בשחור, את השטח בירוק של המורדים, שטח שמאוד הצטמצם, האדום זה המשטר הסורי, אפשר לראות את דרעה, קונטרה, את משולש הגבולות, ולמעשה הסיפור נמצא לקראת סיום, ימים, שבועות, אבל זה הסתיים בסופו של דבר. ואתה אומר שגם בטלוויזיה הסורית מסקרים בהרחבה כמעט כמו אצלנו את ההתקרבות של אסד לגבול עם ישראל. בוא נראה קטע מתוך השידורים האלה, הכתבה, מה נראה? נראה איך הם מסקרים את זה, אבל הכתב שלהם בצד הישראלי, כלומר באחד מהכפרים שתומכים במשטר הסורי, בצד, פה בישראל, לא רק בסוריה. בוא נצפה. هذه هي الساعة التي كنا ننتظرها لبواسل جيشنا العربي السوري بتحرير القنيطرة وتحرير درعا فنحن هنا في الجولان. השבוע כמובן שסיכרנו בהרחבה, בהתרגשות אפילו, את הפינוי של לוחמי ארגון ההקסדות הלבנות מאותו שטח מריבה, שטח מדמם, והערב מתפרסמת תגובה רשמית ראשונה של הארגון. הם מודים לישראל על החלק שלהם בחילוץ? אז זהו, בהקשר של אותם דברים של אותו אדם שראינו, אז הם מכנים את האזור הזה הגולן הכבוש, כלומר הם הוצאו מדרום סוריה דרך הגולן הכבוש לעבר ירדן, לא מזכירים מפורשות את ישראל, מציינים את המספרים של האנשים שחולצו, 90, בסביבות 90 הפעילים שלהם, ועוד 324 מבני משפחותיהם, אבל אומרים, אנחנו מודים לממשלות שסייעו, שתרמו למבצע, לא מזכירים את ישראל, מה שאולי מלמד אותנו על כך שהחלק הישראלי במבצע הזה לא היה אמור להיחשף כל כך. מבקשים כמובן עוד סיוע. בהחלט, יש עוד 3,750 פעילים שלהם ברחבי סוריה, צריך להגיד את זה. אם אנחנו מסתכלים רגע על לוח הזמנים, ממש בקצרה לסיום, כמה זמן מתזמנים עד להגעת אסד באמת לגבול עם ישראל? זה נראה כמו עניין באמת של ימים. אנחנו רואים בימים האחרונים אלפי מורדים שלא מוכנים להישאר בקונטרה ובדרה, פשוט מתפנים לצפון המדינה, המעוז האחרון שלהם באזור אידלי, בצפון מערב המדינה. ונראה שזה רק עניין של זמן עד שגם הכפרים והעיירות באזור על רצועת הגבול פשוט יגידו, ירימו דגל לבן, ואו שיחליטו להישאר תחת אסד, או שיתפנו לצפון המדינה, גם שם הוא יגיע אליהם. תודה רבה, רועי קייס, כתב תחום הערבים. תודה. אנחנו נעבור מהצפון לדרום.
היה שקט שם היום, אבל לפני זמן קצר נודע רשמית שמעבר כרם שלום שהיה אמור להיפתח מחר לכניסת סחורות לרצועת עזה, הוא יישאר בינתיים סגור. שר ביטחון ליברמן דחה למחר את ההחלטה מתי לפתוח את המעבר. נזכיר, הוא נסגר לפני כעשרה ימים כאמצעי לחץ על חמאס כדי לעצור את הטרור, גם את טרור העפיפונים. עוד בגזרה הדרומית, ראש הממשלה נתניהו נפגש הערב גם עם שליח האום למזרח התיכון, ניקולאי מלדנוב. השניים דנו בסוגיות אזוריות, במצב בעזה, וזה הציוץ של ניקולאי, כן, הנו נפלה, מלדנוב, בטוויטר אחרי הפגישה. הוא אומר, דנו באיך למנוע את הידרדרות המצב בעזה, בהתפתחויות האחרונות, וכיצד לסייע לשיפור המצב ההומניטרי. אז האם המעבר ייפתח בהמשך? נראה. טוב, שאר החדשות היום. שוב, הטרור הפלילי ברחובות. בבית החולים העמק באפולה מת מפצעיו העבריין שנפגע ערב מפיצוץ רכבו ליד אחד התרבות. איש בן 43, עבד בעירייה, עיריית אפולה. כתבתנו אורלי אלקלה התקנה שבמשטרה חושדים שהרקע הוא פלילי, זה לא קשור לעבודתו, אבל צו איסור פרסום הוטל על פרטי החקירה. היום נחתם פרק חשוב בפרשת אלון קסטיאל. בית המשפט המחוזי בתל אביב גזר עליו מאסר של 4 שנים ו9 חודשים. איש העסקים, חיי הלילה, הוא הורשע לפני כחצי שנה בעבירות מין בארבע נשים במסגרת הסדר טיעון. הוא הורשע בניסיון אונס, במעשה מגונה בכוח, במעשה מגונה וגם בהטרדה מינית. השופטים אמנם לא חסכו מילים קשות בגזר הדין, הם כתבו שעבריינותו המינית נמשכה כמה שנים וגרמה נזקים קשים למתלוננות. נזכיר, התביעה דרשה 8 שנים, הוא קיבל בסופו של דבר פחות מ5. כתבתנו, ורד פלמן, מבהירה שתיק קסטיאל טרם נסגר, רק אתמול הוא עומד עם מתלוננת נוספת, וייתכן עוד שיוגש נגדו כתב אישום נוסף. 14 מתלוננות, 5 מתוכן הגיעו לכתב תביעה, 4 חודשים הם ממוצע על כל מתלוננת, וזה לפני קיצור העונש. זה המסר שמעביר בית המשפט למתלוננות ולעבריינים. אני קוראת לפרקליטות לערער ולמתלוננות להגיש תביעה אזרחית. זוהר להט היא אחת המתלוננות הראשונות נגד קסטיאל שנחשפו מרצונן אבל לא נכנסו לכתב האישום. היא כתבה את המילים האלה בפייסבוק. היא אומרת, בא לי להגיד שניצחנו, באמת ניצחנו, אבל אני כועסת, זועמת ורותחת על מערכת המשפט שנותנת לאנס סדרתי שסימם דרך קבע נשים ואנס אותן באכזריות עודש מגוחך כל כך. היא קיוותה שיקבל לפחות 8 שנים כמו שהפרקליטות ביקשה. והיום, אחרי 8 שנים בכלא, יונתן היילו, שהרג את האיש שאנס אותו, יצא לחופשי. כן, תודה רבה. זה קורה אחרי שנים של מאבק מתוקשר, שכלל הגשת אינספור בקשות חנינה וערעורים, וגם ריצוי של 2/3 ממאסרו. ועדת השחרורים החליטה על השחרור בתנאים מגבילים, יונתן יעבור שיקום, וכבר הערב הוא חוגג עם משפחתו את יום הולדתו ה-30. יונתן נרגש לחלוטין, זה פשוט חלום שהוא גדול, גדול מדי כדי להכיל אותו בזמן כל כך קצר, ואני מניח שיקח לו הרבה זמן להקל את זה בכלל, שהוא הפך לאדם חופשי. אני יודע לאן הוא הולך, יש לו כבר מקום עבודה. כן, כך נראה השחזור המשטרתי של המעשים של היילו לפני 8 שנים בשכונת קריית נורדו בנתניה. העבריין ירון איילין, שבמשך שנים אנס את היילו והתעלל בו מינית, דרש ממנו 1,000 שקלים ואיים עליו שאם לא ישלם יחטוף מכות. והיילו חנק אותו והיכה אותו בראשו, הרג אותו. בהתחלה הרשיע בית המשפט המחוזי ברצח, אבל ב-2016, לאחר מאבק ציבורי, בית המשפט העליון המיר את ההרשעה מרצח להריגה וקיצר את עונשו מ-20 שנות מאסר ל-12. בחודש נובמבר האחרון הנשיא ריבלין המליץ לקצר את עונשו בשליש, והיום כאמור יונתן היילו מתחיל חיים חדשים. אחרי שכבשו אתמול את כיכר רבין בתל אביב, מחאת הקהילה הגאה עלתה היום לבית המשפט העליון. העם דורש צדק חוקתי להומו, ללסבי, לטרנס וגם לבי. עשרות פעילים ליוו היום את רבית ואורלי צור וייסלברג, הם זוג אמהות לסביות שעתרו לבגץ כדי להשוות את הליך רישום ההורות של זוגות חד-מיניים לזה של זוגות הטרוסקסואליים. זה תהליך מאוד מסורבל היום, ההורים מתבקשים לפנות לבית הדין לענייני משפחה לקבלת צו הורות. אז בגץ ביקש מהמדינה לבדוק אפשרות לפשט את ההליך ולייצר מנגנון מחוץ לחותלי בית המשפט. המדינה מתנגדת.
לרשום אותו לגן, ואני לא יכולה לקחת אותו לטיפול רפואי בבית חולים, ואני לא יכולה אפילו להעלות אותו על מטוס לאילת. אני לא יכולה בלי רבית. אז המשך יבוא, אבל שווה להזכיר כבר היום שהיועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט הודיע היום לבג"ץ שהוא תומך ברישום הורים חד-מיניים בתעודות הלידה של ידם המאומץ, בדיוק כמו הורים מטרוסקסואליים. פרשניתנו תמר אלמוג דיווחה כבר אתמול על כוונתו שמנוגדת לעמדת השר דרעי. ביום רביעי ידון בג"ץ בעתירה שהגיש זוג אבות בנושא. עוד ביום שאחרי הפגנת הענק, כתבנו עקיבא וייס, כתבנו לעיני דתות, מביא הערב הקלטה של הרב הראשי האשכנזי לירושלים, הרב אריה שטרן. תשמעו מה הרב אומר על חוק הפונדקאות בשיחה עם תלמידיו. בעצם מגדלים פה או גורמים להולדת ילדים שנכנסו לחיים מאוד מוזרים ולא טבעיים, של חיים בלי אבא ואמא. חיים שבאיזשהו מקום בהחלט יכול להיות שהילדים האלה יהיו אומללים בסופו של דבר, אולי לא ממש בתחילת ילדותם הקטנה, אבל כשיגדלו וימצאו את עצמם בצורה כזו, בצורה לא טבעית, זה אולי נראה לי דבר שמאוד יאמלל אותם וגרום להם באמת אותם חיים קשים. חיים קשים, לא טבעי. טוב, הדברים האלה גוררים תגובות במערכת הפוליטית. הנה מה שאומרת הערב יושבת ראש מרץ, תמר זנדברג. הקהילה הגאה לא זקוקה לחיזוקים ולא לעזרה מרב קיצוני שרק אתמול בוודאי צם והטיף לתלמידיו על שנאת חינם, והנה מיד בסיום הצום חזר להסית. אני בטוחה שהרב וחסידיו הסתכלו אתמול על מחאת הלהט"ב וראו איך נראית ישראל דמוקרטית, ליברלית, שוויונית. זה לא הישראל שהם היו רוצים לראות, אבל זה ישראל שאנחנו נוביל. נדמה לנו שהתשובה הכי טובה לרב, או בכלל לכל מי שרוצה לדעת, את התשובה הכי טובה יכולים לתת הילדים למשפחות חד-מיניות. אז הנה קטע מהתוכנית, סליחה על השאלה, כאן 11. אני לא שונה. אני ילדה רגילה שיש לה אבא ואבא, וזה זכות. מובן? אמא שלי עושה לי, נמרוד, תגיע לבית ספר הזה, בבקשה, תגיד שאני לסבית מהרגע הראשון שאני נכנס. יא משוגעת, מה נראה לה? נכנסת בית ספר, כולם כזה בטירוף, נעים מאוד, נעים מאוד, זה מה, זה אמא שלך? ואני לא ידעתי מה לעשות, מרוב הלחץ, כן, אני לסבית. ברגע שלא הסתרתי את זה ובאתי עם זה קדימה, אז דווקא התלהבו ואפו על זה. הפרק המלא ביוטיוב. חודש אחרי שהתפנתה המשרה, הודיע היום יושב ראש מפלגת העבודה, המחנה הציוני, אבי גבאי, שציפי לבני היא זו שתחליף את יצחק הרצוג בראשות האופוזיציה. ובמסיבת העיתונאים נחשף גם ההסכם בין השניים, בו בין היתר ציפי לבני תעמוד עכשיו בראש סיעת המחנה הציוני, וגבאי יהיה המועמד מטעם הסיעה לראשות הממשלה במקרה של בחירות. לא תהיה רוטציה ביניהם. אנחנו באנו להחליף את השלטון של נתניהו, לא להיות שותפים שלו. מי שיצביע ליש עתיד יקבל את נתניהו. מי שרוצה להחליף את שלטון נתניהו צריך להצביע למחנה הציוני. החזית בין ארצות הברית לאיראן מתחממת, החזית המילולית. אחרי שחסן רוחני איים על אמריקה באם כל המלחמות, עכשיו תורו של טראמפ להגיב בציוץ תוקפני. תראו את זה. לעולם אל תאיים על ארצות הברית, אחרת תישא בתוצאות שכמותן נראו רק פעמים ספורות בהיסטוריה. לא נעמוד מנגד לדברי האלימות והמוות המטורפים, ראה הוזהרת. אבל מי שהתחיל הפעם היה רוחני, שמעבר למילים החריפות נגד ארצות הברית וטראמפ, איים גם לסגור את המצרים, כלומר לעצור בפועל את משלוחי הנפט שבהם תלוי העולם. با دوم شیر بازی نکنید. پشیمان میشید. پشیمانی ابدی برای شما به بار خواهد آورد. לפני זמן קצר הגיעה התגובה של דוברת הבית הלבן, שרה סנדרס, לקרב המילולי הזה. The president's been, I think, pretty strong since day one in his language towards Iran. He was responding to comments made from them, and he's going to continue to focus on the safety and security of American people. ועוד אנחנו כאן מדברים בחדשות ורואים גם בחוץ את המלטים והטילים שחוצים גבולות במזרח התיכון. בואו תכירו את המטוס הקטן הזה שחוצה את המזרח התיכון למטרות אחרות לגמרי. סקר בינלאומי חסר תקדים בהיקפו שבודק את מצב היונקים בים התיכון. בין היתר הוא עובר מעל המים הכלכליים של ישראל, אבל גם של מצרים ולבנון. דוקטור אביעד שיינין הוא חוקר באוניברסיטת חיפה ובעמותת מחמלי, שלום. שלום. ואתה הובלת את החלק הישראלי של הסקר בשבוע שעבר. נכון מאוד, זה סקר היסטורי. פעם ראשונה שעושים את זה בכלל בים התיכון, פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה בישראל. זה, האמת, זה די מדהים. אז כמה סופרים, כמה יונקים ספרתם? ספרנו לצערנו מעט מאוד. אזור מזרח הים התיכון הוא די מדבר מבחינת יונקים ימים, לפחות הים
העמוק, אזור המים הכלכליים של מדינת ישראל. כמה זה מעט? והצלחנו, הצלחנו לראות שישה לוויתנים, האמת מאוד נדירים יחסית, לים התיכון, נקראים לוויתנים זיפיוס חלול חרטום, לוויתנים שחיים בעומק, וראינו שישה כאלה, זה היה תצפית מאוד נחמדה. פרט לזה ראינו בעיקר פסולת פלסטית, שזה היה מאוד עצוב, האמת, לראות את זה. היה משהו שהפתיע אותך בעובדה שהסתבוננתם על הכל מלמעלה, ראית דברים חדשים? סרקנו 530 קילומטר לאורך המים הכלכליים של מדינת ישראל, ולצערנו ראינו מעט מאוד בעלי חיים, בעיקר ראינו פסולת פלסטית, וכיווינו לראות הרבה יותר דברים, וקצת התאכזבנו שהיה באמת רק את הלהקה הזאת. הלהקה הייתה מאוד מרגשת מבחינתנו, אבל זה בעצם היה הדבר היחידי בסקר הזה. למה בעצם עושים סקרים כאלה? ולמה חשובה גם השותפות המזרח תיכונית הזאת סביב הים התיכון בכלל? אז חשוב להגיד שהסקר הזה בוצע כחלק מפעילות של אמנת אקובם, זה אמנה לשימור היונקים הימיים בים התיכון ובים השחור, מתוך כוונה לשמור עליהם צריך לדעת איפה הם נמצאים, והסקר הזה הוא ליצור איזושהי תמונה מרחבית בכל הים התיכון בחודש אחד. צוותים, המון צוותים בכל הים התיכון מסתובבים ועושים את הסקר הזה, לספור בדיוק כמה יונקים ימיים נמצאים שם, כחלק מהמאמץ הזה, במטרה בסוף לשמור עליהם גם פה בישראל. לצערנו מדינת ישראל לא חתומה על האמנה הזאת. זה מעניין, עוד מעט נשאל למה, אבל בוא כדי שנקבל באמת תמונה מלאה, נראה את אחת מהמיטותיך המסבירה על כמה עמוק וגדול הסקר הזה. We have work with this small airplane, Turkish waters, Cyprus waters, and we are now here in Israeli water, and after we will make Lebanese water and Crete waters. יפה, אז התחלת לדבר על האתגרים, בוא נאמר, בסקירה הזאת בישראל. אז האתגרים הם אתגרים בסך הכל גדולים, כי להגיע אל הים הפתוח צריך או אונייה גדולה, או כלי טייס שיש לו אפשרות להסתכל על מה שקורה מתחת למטוס עצמו, ואת זה אין לנו בישראל. אנחנו עובדים על מה, רצפה שקופה כזאת? זה מין חלון בועה שמאפשר לך לדחוף את הראש פנימה ולהסתכל מה שקורה מתחת, כי במהלך הסקר הזה חייבים לספור את כל מה שנמצא מתחת למטוס עצמו, כדי להבין כמה יש, מודל מתמטי שנותן לנו הערכה לגודל האוכלוסייה בכלל הים התיכון, כחלק מהמאמץ האדיר הזה. וחוץ מזה, לצורכי ביטחון, מערכת הביטחון מערימה קשיים. בהיבט של האמנה וחתימת מדינת ישראל על האמנה, כן, יש לנו איזושהי מגבלה בעניין הזה. לצערנו, אנחנו מדינה היחידה בנוסף לרוסיה ובוסניה, שלא חתומות על האמנה הזאת. אני חושב שזה פספוס מבחינת ישראל, וצריך לשנות את זה. הגיע הזמן לשנות את זה. איך מסבירים את זה, אגב? למה לא חותמים? מערכת הביטחון קצת מוטרדת מעניין של חובת הדיווח שיש באמנה הזאת. אני נמצא בוועדה המדעית של האמנה הזאת כחוקר באוניברסיטת חיפה ועמותת מחמלי, ואני חושב שהחובת דיווח הזה היא מינורית יחסית. אני חושב שזו לא סיבה מספיק טובה לשים אותנו בצד הדי אפל הזה, כן, של המדינה שלא חתומה הזאת. ולמרות שזה קרה, השאלה היא האמנה הגיעה לפה. מה המחויבות הישראלית לטובת היונקים שנמצאים במים הטריטוריאליים הכלכליים שלנו? ובזאת אתם מנסים לנסח בקשה ממשלת ישראל, בקשה שהמדינה מסרבת לה. נכון, אז בעצם מדינת ישראל מחויבת לתת איזשהו פוקוס ליונקים הימיים, גם מבחינת אמנת ברצלונה שישראל חתומה עליה, וגם מבחינת זה שזה חיה מוגנת, ואנחנו לא יודעים מה קורה. אנחנו יודעים מעט מה קורה במים הקרובים אלינו, במים החופיים, ורק לאחרונה IUCN הכריז על אזור מדינת ישראל כמים חשובים לשני מיני יונקים ימיים, הדולפינן המצוי והדולפין המצוי, דולפינים שאנחנו חוקרים אותם בקרבת החוף. מה קורה מעבר לזה במדף היבשת אנחנו לא יודעים. והאמירה הזאת היא שמדינת ישראל היא חשובה ליונקים ימיים, צריכה גם לקבל איזשהו ביסוס בכספים לניטור שלה ולמחקר. לפחות כמו שהאסדות, שגם להם יש שמות לפעמים כאלה של יונקים ימיים. של יונקים ימיים או בלחן ימיים. יחס כזה כמו שהאסדות מקבלות, אבל כנראה שהן מתגמלות יותר את המדינה מאשר הדולפינים והלוויתנים. נכון מאוד. עכשיו, בהיבט הזה, המשרד לאנרגיה כן תומך באיזשהו מחקר קטן בדרום מדינת ישראל כדי להבין מה קורה שם, ולשמחתנו, כן, בדרום מדינת ישראל, דולפין מצוי, שהוא נמצא בסכנת הכחדה בים התיכון, מצא לו בית במערבית לשמורת תפתח, שנמצאת בין אשדוד לאשקלון. היא שמורה מאוד קטנה,
והגיע הזמן להרחיב את השמורה הזאת לטובת אותם דולפינים. יש שם להקה של כ-50 דולפינים שמסתובבים שם ממש מערבית לשמורה. דולפינים מקסימים ומדהימים. זה מסקר שערכנו במסגרת עמותת מחמלי באוניברסיטת חיפה. עכשיו רק צריך לשמור עליהם. עכשיו צריך להגדיל את השמורה, שמורה תבטח, לשמור עליהם. ודרכם בעצם לשמור על כל הסביבה המיוחדת הזאת שיש לנו שם. דוקטור אביעד שני, תודה רבה שבאת אלינו הלילה. זה היה מרתק וחשוב. לילה טוב. לילה טוב. טוב, לא רק עניין של תזמון, זה קורה יום אחרי תשעה באב, אז ברשות העתיקות גייסו את מיטב המומחים, ארכיאולוגים ומהנדסים שיבדקו מה בדיוק גרם לאבן ענקית להתנתק ככה מהכותל המערבי, וזה קורה שעות ספורות בלבד אחרי סיום תפילת נעילה תשעה באב. בזמן התפילה היו שם אלפים, בזמן הנפילה, רחבת התפילה שבה נפלה הלבנה הזאת, עזרת ישראל, זאת רחבה משותפת, הייתה ריקה, עכשיו היא נסגרה עד להודעה חדשה. אז למה זה קורה? לראשונה מזה עשרות שנים. מנכ״ל רשות העתיקות מנסה לענות. מבנה בין 2,000 שנה שעובר תהליכי בליה טבעית, בין אם זה צמחייה, בין אם זה רעידות אדמה, בין אם זה רטיבות, גורמת לאבנים ליפול. הלוואי על הקבלן שבנה את הבית שלי שיחזיק מעמד עשירית מהזמן שהמבנה הזה מחזיק מעמד. גם ככה אפשר להסתכל על זה. טוב, אנחנו מיד חוזרות לכותל עם מבט לאחור לתקרית חמורה הרבה יותר שקרתה שם בדיוק היום לפני 49 שנים. עכשיו ספורט. נבחרת העתודה של ישראל, אלופת אירופה בכדורסל, נחתה אחר הצהריים בארץ לקבלת פנים של אלופים. כן, עם אותה השפרצה של מכבי האש על המטוס, השחקנים גם קיבלו פרחים והציגו לרעבה את הגביע החדש. גם הנשיא ריבלין הפתיע את השחקנים בנמל התעופה, ובמקרה היה בדרך לביקור בקרואטיה. אותה ניצחה ישראל אמש בגמר. הוכחתם מה זה טימוורק. עשיתם את זה כמו גדולים, פשוט הייתם קבוצה גדולה, כל אחד מכם. הייתם גדולים. באמת גדולים. תחזית מזג האוויר. התחזית בחסות מכון אבשלום ללימודי ארץ ישראל, המשלב לימודי העשרה, סיורים ודרכים ומגוון חוויות. מחר נרגיש הכבדה נוספת בעומס החום, בערים ובפנים הארץ יעשה חם מהרגיל עד שרבי, בחוף הוויל, ברביעי שרב לגמרי, בחמישי צפויה קלה, אבל זה עדיין יהיה חם מהרגיל. אז מתי מעדכנים את הרגיל? התחזית בחסות מכון אבשלום ללימודי ארץ ישראל, המשלב לימודי העשרה, סיורים ודרכים ומגוון חוויות. זהו, סיימנו את חלקנו ביום שלכם. נפגש כאן גם מחר ב-10:30, וחדשות הלילה מחכה לכם בכל זמן שתרצו, בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב וגם באתר וביישומון של כאן. נשמח מאוד אם תגיבו בדף התוכנית בפייסבוק. חפשו רומי נוימק בעברית, אני קוראת הכל, משתדלת גם להגיב לכולם. מיד אחרינו פגישה עם צחי נגבי, אבל אנחנו לא ניפרד בלי הכותל, הרי הבטחתי שנחזור לזה. מחר לפני 49 שנים, רחבת התפילה סערה בגלל תקרית חמורה בהרבה מהאבן שנפלה שם היום. ערב תשעה באב, 1969, אתר החפירות הארכיאולוגי הסמוך נפרץ. נגנבו משם מטבעות, אוכלי חרס, עתיקות הושחתו, וזה התגלגל לקרב האשמות בין סגן מנהל אתר החפירות לרב הכותל דאז, וזה נלכד במצלמה של כתב ובמאי הטלוויזיה הישראלית דן בירון. לילה טוב. אם אני לא מגזים, אלא אומר מינימום, היו כאן כ-2,000 אנשים, לא אנשים דתיים, אנשים סתם שהסתובבו בשטח, נכנסו בעד הפרצה הזו המפורסמת. הסתובבו בשטח, הדליקו ניירות ועיתונים כדי לראות יותר טוב, הסתובבו עם פנסים, הרעש עצום, על קירות קפצו, דליי חרסים נשפחו. האם ההתפרצות הייתה ספונטנית או זה היה מאורגן? מי ארגן? זה מה שאני שואל, אני לא הייתי. אם ארכיאולוגים ארגנו את זה כדי להציג איזו תזה, ייתכן, אבל אנחנו ודאי שלא. ארכיאולוגים ארגנו את המתפללים. עובדה שמשאר השני היה פתוח. האם אני ארגנתי את הרב גץ לעמוד פה ולפרוץ את הגדרות ולעמוד, לחסום את השטח ולהגיד אין כניסה? פעלתי בהוראות, יש לך פרי, יש לך דל, יש לך דל. לא, לא, אני מדבר על אתמול בלילה. מהשטח שלכם היה פתוח, רבותיי. השטח שלכם היה פתוח. ונערו מאות אנשים משם, מהשטח הפתוח. זו עובדה, מה אתה מחשוב, דוד? רבותיי, תודה רבה לכם. אין בעד מה.